בוקר טוב. איפה הוא? זה קן של תהלוכן האורן. הנה, עוד למעלה. תרים עוד למעלה. עוד קצת. זה הענף. איפה אנחנו נוריד אותו? כן, תחתוך את הענף הזה. בדיוק. נביא אותו רגע, מוחמד, נראה אותו. תהלוכן האורן, תוואי התהלוכה. יש לו צהוב זאת. כן. הזחלים עדיין לא עם שערות צהובות, אבל הוא התחיל לבצע את הקן שלו. אנחנו עכשיו משמידים את זה. מרססים את זה ופורגים את זה. זאת התולעת עצמה. רגע, רגע, תשאיר שנייה שתצלם. יהיה לנו יום טוב.